שנה חלפו מאז מותו ללא עת של הצייר מאוריצי גוטליב. בן 23 היה במותו. הוא הותיר אחריו ירושה אומנותית של למעלה מ-100 ציורי שמן, חלקם ציורי ענק המכילים עשרות דמויות. מלחמת העולם השנייה הביאה לפיזורה של יצירת גוטליב. חלק מן הציורים הושמד, חלק נשדד על ידי הנאצים ועוזריהם. היצירות שניצלו נותרו מאחורי מסך הברזל או התפזרו בין אספנים ברחבי העולם. כיום, לאחר גילויה מחדש של חלק מיצירותיו, ניתן לקבוע לו מקום מכובד לא רק כצייר יהודי, אלא כאומן אוניברסלי התורם תרומה משמעותית לסך הכל של התפתחות הציור באירופה במחצית השנייה של המאה ה-19. 1942, הנאצים פולשים להולנד. מיד עם הכיבוש, מתחילים הנאצים בפעולת ריכוז וגירוש יהודי הולנד, כשהם בוזזים את רכושם ושודדים יצירות אומנות. ב-24 במרץ 1944, מעבירים הנאצים מבית זקנים שבאמסטרדם, ישישה בת 86, משותקת ועיוורת, לכלא ווטרינגסהאוס שבאמסטרדם. הייתה זו לאורה הנשל, דמות ידועה ומוכרת באירופה שבין שתי המלחמות. הגברת הנשל עסקה בפעולות חינוך, בעיקר בקרב ילדים של הורים עבריינים. ממש לפני שנלקחה למחנה הריכוז, העבירה לביתה, הגברת ולי מרקס, פורטרט פרי מכחולו של גוטליב, שהיה שמור עימה 50 שנה. מבית הכלא מועברת הגברת הנשל למחנה האיסוף וסטברוק, ושבוע ימים לאחר מכן היא מגורשת לאושוויץ. למן ה-4 באפריל 1944 נעלמו עקבותיה. כנראה הוציאה את נשמתה בדרך ונקברה במקום בלתי ידוע. 35 שנה לאחר מותה מתברר כי לאורה הנשל הייתה בנעוריה ארוסתו של הצייר מאוריצי גוטליב. מערכת היחסים בין השניים תפסה מקום חשוב בחייו וביצירתו של גוטליב, וייתכן שאף היה לה קשר עקיף עם מותו. פרשה זו מספרת בת שבע שפלן, נכדתה של לאורה הנשל. הסבתא שלי הייתה מאוד אהובה עליי, והיא הייתה אישה מאוד מעניינת, ותמיד היא הייתה מספרת על הגאון הצייר הצעיר מאוריצי גוטליב, שהיא הייתה הארוסה שלו. יחד עם זה היא סיפרה שהיא הייתה הבחורה הכי יפה בווינה, ואחר כך האישה הכי צעירה ומכובדת בברלין. וכמו ילדים אנחנו לא כל כך אימנו. אנחנו הלכנו הרבה פעמים למוזיאומים, זה היה בשבילי כמו סרט או טלוויזיה, כל שבוע הלכתי למוזיאום. ספרים על אומנות היו בבית הוריי לרוב. באף ספר, באף מקום, לא בבית ספר, לא שמעתי את השם מאוריצי גוטליב. אז זה היה איזה, פשוט לא האמנו. והנה אני באה לתל אביב הצעירה, אני נכנסת למוזיאום, התמונה הכי יפה, הכי גדולה, מאוריצי גוטליב. זה נתן לי איזה שוק, מפני שהדבר הראשון היה, אני מוכרחה לספר את זה למישהו, זה פלא, הנה קיים מאוריצי גוטליב, צייר טוב. אז אני, 1, 2, 3, אני רצה שתי המדרגות, סולמות למעלה, למוזיאום, איפה המנהל של המוזיאום? אני דופקת, אני נכנסת ואומרת לכל, אתה יודע שאני הנכדה של לאורה רוזנפלד, שהיא הייתה הארוסה של גוטליב? ולא התפלאתי בכלל, זה היה לי מובן מאליו שהוא קפץ מן הכיסא ואמר, מה? נכדה, היא קיימת, את יודעת משהו ממנה? אנחנו מחפשים כבר שנים את העקבות שלה, ובכל העולם אף אחד לא ידע שהיא קיימת ומה קרה איתה. ואת יודעת שהיא על התמונה של גוטליב, שאת כל כך התרשמת ממנו? אמרתי לו.
הוא תפס אותי ביד, ושנינו רצנו למטה, והוא הראה לי, עמד לפני התמונה, והוא אמר. בשנת 1938, סמוך לפרוץ מלחמת העולם השנייה, מגיעה מהולנד למוזיאון תל אביב אשר בסדרות רוטשילד, תמונתו המפורסמת של מאוריצי גוטליב, יהודים מתפללים ביום כיפור. התמונה נרכשה במחירה פומבית בברלין, שהייתה תחת שלטון הנאצים. היא נתרמה למוזיאון על ידי הנדבן סידני למון. מאז הפכה התמונה למפורסמת. היא הועדקה בצורות שונות, הופיעה באלבומים, עיתונים וחוברות, קישתה ספרי לימוד וכרטיסי ברכה, ולאחרונה אף הופיעה על בול דואר. צבעים ציירתי את התמונה הזו, אלא בדם ליבי. בציירי תמונה זו נחה עליי רוח עצב. בעיני רוחי ראיתי רפאים העולים מקברם. קרוביי וקרובותיי אשר בחלקם מתו זה מכבר, עותרים אותי מסביב ועיניהם המתות יביטו בי, וכמו ישאלו, השיבנו לתחייה. ציירתי אותם מזיכרוני, או מתמונות ישנות אשר היו לנגד עיניי. לאחר מכן ציירתי גם את עצמי ביניהם. את גוטליב עצמו מזהים בציור שלוש פעמים. הדמות המרכזית, העטופה בטלית, עונדת מדליון, ועליו האותיות מם גימל. מדליון זה תלוי גם על צוואר הילד משמאל. יש להניח כי גם הילד מימין, זה המניח את ראשו על כתפי אביו, הוא דיוקנו של גוטליב הילד. עברו שנים והמלחמה, ואחרי מלחמת העולם השנייה באה הבת הצעירה של הסבתא, האחות הצעירה של אמי, באה לישראל לבקר אותנו. וכמובן שהיא באה הנה, אני אמרתי לה, דודה ולי, את רוצה לראות שמוריסי גוטליב הדמיוני שלנו, שכל כך צחקנו תמיד שהוא קיים או לא קיים, לכי למוזיאום תל אביב? אז היא אמרה, אני לא צריכה ללכת למוזיאום. יש לי תמונה של האמא שלי ממוריסי גוטליב תלוי אצלי בדירה, ולהגיד את האמת, אני לא כל כך אוהבת את התמונה שהאימא שלי מופיעה בתור בחורה צעירה גנדרנית, ובזיכרון שלי הייתה לה צורה אחרת. אז אני אמרתי לה, דודה ולי, מוריסי גוטליב הוא פה נחשב לאחת הציירים הגדולים, זהו הרמברנט של היהודים פה. אני מבקשת דבר אחד, תני את התמונה הזאת למוזיאום ליהודים, לארץ. אז הדודה שלי אמרה, אני אתן לך את התמונה, את רוצה לתת אותו למוזיאום? תני אותו למוזיאום. בשנת 1954 מגיע הפורטרט של לאורה למוזיאון תל אביב. השוואה בין דמותה של לאורה בפורטרט לבין הדמות הנשית ביציע מימין מחזקת את ההנחה כי אכן את ארוסתו צייר גוטליב בציור זה. מנהל המוזיאון, מר קולב, אשר גילה את הדמיון, ממהר להודיע על כך לבת שבע שפלן, ואזי היא מגלה לו תגלית נוספת. אז אמרתי, וזאתי על ידה הסקנה, זאתי האמא שלה. אז הוא אמר, איך את יודעת? אז אמרתי, היו לי תמונות משפחתיות, אני מכירה אותה לפי התמונה הזאת. פורטרט נוסף של לאורה, שנחשב כאבוד במשך תקופה ממושכת ונתגלה בקנדה, נותן מקום להניח כי גם הדמות הנשית שמשמאל היא דיוקן של לאורה. תגלית זו מעוררת כמה שאלות, שכן בתקופה בצייר גוטליב את יום הכיפור, שוב לא הייתה לאורה ארוסתו.
אם כן, מהו הסוד התמון בציור זה? מאוריצי גוטליב נולד בעיר דרוהוביץ, אשר בגליציה לרגלי הרי הקרפטים, בפברואר 1856. המחצית השנייה של המאה ה-19 הייתה משופעת בהמצאות חדשות, אשר נועדו להביא סגסוג וקדמה. אולם בעיר הקטנה של רגלי הקרפטים, הייתה חברה מסוגרת ומאורגנת על ידי הדת. הציור לא היה מקובל בחברה היהודית. אף על פי כן, מי שהבחין אביו של גוטליב בכישרון של בנו, דאג לכך שילמד אצל מורה מיוחד לציור כבר מגיל 7. חלק ניכר מציוריו של גוטליב בילדותו ובנעוריו אינו ניתן לאיתור. נותרו רפרודוקציות מעטות בשחור לבן, המעידות כי דווקא לפני שקיבל על עצמו את עול הלימוד באקדמיה, היו ציוריו רעננים, חדשניים ומפתיעים בתעוזתם. וכך קרה, הכניסו אותי לגימנסיה. אמנם היו עוד כמה הורים יהודיים שיצאו בעקבות אבי ושלחו את בניהם לגימנסיה, אבל עדיין היינו מיעוט קטן, ורבות סברנו מחברינו הנוצרים. חבריי לעגו לי, אך לא הצטערתי כלל. שכן ידעתי כי אין כמוני מיטיב לרשום ולצייר. לא רק בכיתתי שלי, אלא בכל בית הספר כולו. מלבד שיעורי הציור משכו את ליבי רק שיעורי ההיסטוריה. היו אלה ציורי הענק של הצייר הפולני יאן מטייקו, אשר מזגו יחד את משיכתו של גוטליב לציור ולהיסטוריה. גוטליב החל שוקד על תולדותיה של פולין, והושפע השפעה מכרעת מהסגנון הפתטי והתיאטרלי של מה שכונה אז הציור ההיסטורי. הייתה זו התמונה הגדולה, ריתן, שגרמה לגוטליב להחליט ללמוד אצל מטייקו. לאחר שבילה בבתי ספר אקדמיים שונים, וחילה כוחו בלימוד הטכניקה האקדמית, הוא מתקבל לאקדמיה של מטייקו בקרקוב, ושולח ידו בציורי ענק על נושאים היסטוריים. כבוד לחיילים מפינלנד. ציור היסטורי זה, אחד מתוך 8 ציורי ענק שצייר גוטליב בגיל 17, הגיע לידינו בהעתק בלתי צבעוני. גוטליב סבור היה כי הציור ההיסטורי משרת את המטרה החשובה של דורו, שחרורה של פולין. בלהט נעוריו הוא מאמין כי ניתן לפרוץ את מחסום האנטישמיות ולמצוא גשר בין האמונה היהודית והפטריוטיות הפולנית. בגיל 17 מחליט הצעיר הביישן מן העיירה לשוות לעצמו תדמית חדשה. הוא מסיר מראשו את הכיפה ומצייר עצמו בבגדי אציל פולני. וכך הוא כותב לידידו ברס, מי שעתיד לאסוף את תמונותיו ולהוציא לאור את הביוגרפיה שלו. ידידי היקר ברס, התצלום שאני מצרף אליך מעיד שאני חי עם חבריי פפייסקי וקרצ'ינסקי בשלום, למרות דעותיהם האנטישמיות. פולני אני ויהודי, וברצוני לפעול לטובת שניהם ברצות האלוהים. במסעות הלימודים שלו עובר גוטליב בווינה. כאן הוא מכיר את לאורה רוזנפלד, בת זקונים למשפחה יהודית מיוחסת שהסתרעה מווינה עד ברלין. הפגישה בין הבחור הפרובינציאלי והרומנטי מגליציה לבין הבת השובבה והמפונקת של משפחת רוזנפלד האריסטוקרטית יצרה מיד משיכה של ניגודים. גוטליב נמשך אחרי יופייה המיוחד של לאורה. לגביו הייתה היא הגשמה של האידיאל של תקופת ההשכלה. היה יהודי בביתך ואדם בצאתך. שבעת האחים של משפחת רוזנפלד עסקו במסחר בשיטות חדישות. הם העלו בברלין את מחזהו הריאליסטי של גרט האופטמן בטרם זריחה. כמו כן ניהלו את הפן אופטיקום, שהיה מעין קולנוע בדרך עוד לפני סרטיו הראשונים של לואי לומייר. האח האהוב לאורה, תיאודור, מתנגד לרומן המוזר. הוא ממשיך ללחוש באוזניה את האגדות שסיפר לה בילדותה, על הנסיך שיבוא יום אחד, יבנה לטירה ויהפוך אותה למלכה. עבודתו של גוטליב מחייבת אותו לנסוע בכל אירופה. לאורה שלי, אלי עלי אדמות.
אהובתי המתוקה, חטלטולי החמוד, אני מרגיש כי את משהו מיוחד במינו. לא אוכל לחיות בלעדייך. את נשמת חיי. תינוקת שלי. או, כמה אני גורם לך כאב. אהבתי אלייך כל כך מופלגת, כל כך מטורפת, עד שאין בכוחי להשתלט עליה. מכתב ממך היום לא קיבלתי. האם לך זאת פעם עשיתי? נראה לי כי משהו קלקלתי. האם תתגעגע? תהיתי. על כן אשלח מעומק לב הרבה דרישות שלום מתוקות. אנא ראה את הכאב, לדש מתחרזות רק נשיקות. תחנתו הראשונה של גוטליב היא האקדמיה של מינכן. כאן אירעו בחייו שני מאורעות חשובים. הוא החל לקרוא את ספרי ההיסטוריה היהודית של גרץ שיצאו בעת ההיא לאור, ונפגע עמוקות מהקריקטורות האנטישמיות שהתפרסמו באותה תקופה. בעת ובעונה אחת נפגש עם יצירתו של רמברנט, אותה ראה לראשונה במינכן. המפגשים הללו יצרו מהפכה בנפשו. הוא חש צורך עמוק להזדהות עם ההיסטוריה של עמו, ולהאיר באור חיובי את דיוקנו של היהודי. שורת הפורטרטים שלו מאותה תקופה מעידה על השפעה מכרעת של רמברנט, אך גם על אישיות עצמאית, בעלת כושר חדירה פסיכולוגי וטכניקה ללא פגם. בתקופה זו הוא מצייר את עצמו בדמות אחשוורוש, דמות סמלית של היהודי הנודד, כפי שהופיע בפורים שפיל היהודי. בתקופת שהותו במינכן מצייר גוטליב את ציורו החשוב שיילוק וג'סיקה. גוטליב מתרכז במערכת היחסים בין האב הזקן לביתו הסוררת. ניתוח מבנה התמונה מעיד כי גוטליב מושפע עדיין ממורהו הנערץ מתייקו בכל הקשור למבנה הקומפוזיציה של הציור, אך הוא מדגיש את מערכת היחסים העדינה בין השניים על חשבון הפתטיות והתיאטרליות של מורהו. את ההשראה לדמותה של ג'סיקה מקבל גוטליב מפניה היפים של לאורה, אותה עזב בווינה. כשהעיר מישהו כי ידיה של ג'סיקה ארוכות מדי, מגלה גוטליב את חוש ההומור שלו. אין פלא, שהרי גנבה מבית אביה. אנה אחותי היקרה, זה עתה השלמתי את ציורי הגדול שיילוק וג'סיקה, והפרופסור פילוטי שיבח אותי. אני שולח לך את ציורי זיגמונט אוגוסט וגיזנגה, המתאר את המלך האגדי המסרב להתנחם לאחר מות אהובתו. המול ברוקמן הציע לי לצייר סדרה של ציורים לפי המחזה נתן החכם. האם שמת לב כי רבים מציוריי שואבים השראה מן התיאטרון דווקא? גם הפורטרט השני של לאורה מצויר כדמות מן התיאטרון. גוטליב רואה את ההצגה אוריאלה קוסטה מאת המחבר הגרמני קארל גוצ'קוב על חייו ואהבתו האומללה של הגר אוריאלה קוסטה שחי במאה ה-17. גוטליב מצייר את ארוסתו של אוריאל יהודית כדיוקה נוסף של לאורה. הוא שולח אליה לוינה את תצלום התמונה. לאורה איננה מרוצה. היא טוענת כי יהודית שמנה, אדומה ונטולת חמדה. גוטליב נעלב ומיישיב. לו הייתה יהודית שמנה ונטולת חמדה, כפי שאת טוענת, כך הייתה צריכה להיראות. לו הייתה יהודית באמת נראית כך, לא היה אוריאל מתאהב בה. היי שלום, יהודית שלי. כתבי מיד לאוריאל שלך. תקופה ממושכת מבלה גוטליב בעיר מולדתו דרוביץ. בחושו הוא מרגיש כי המרחק והזמן מרחיקים ממנו את אהובתו. הוא כותב אליה בבהילות. לאורנקה, קלתי היקרה, אנא בואי מיד לדרוהוביץ'. אני מתחנן ומבקש על ברכי, בואי, בואי לאורה, בואי לאורנקה. כאן בלי הרבה רעש נבוא בברית הנשואים. חרש חרש, אין צורך בכל המשפחה. אין לי סבלנות לאחים, לאחיות, לדודים ולדודות, לדודנים ולדודניות. לי מספיק אם ישלחו את ברכתם מרחוק. רק אני ואת, גם העדים מיותרים. כזוג צעיר נצא לוינה, לפריז. פריז של אותם הימים היא בירה בעלת תסיסה אומנותית. בעת ובעונה אחת מתקיימים בה כמה זרמים אומנותיים.
דלקרואה ממשיך את מסורת הרומנטיקה. הציירים שבאופנה הם הונורי דומיה וגוסטב קורבה, בעלי הנטיות הריאליסטיות. ממש באותה עת נערכת התערוכה המהפכנית הראשונה של האימפרסיוניסטים. הייתה זו סתירת לחי לכל האסכולות האקדמיות. הם מניחים את הצבע ישירות מן השפופרת על הבד, מעדיפים כתמי צבע על תיאור מדויק של הנושא, מעיזים למרוח שכבות עבות של צבע, ומציירים נושאים של יום יום בשדה ובאוויר הפתוח. לו היה גוטליב מגיע לפריז כפי שחלם, ייתכן שהיה תופס מקום מכובד בהיסטוריה של הציור העולמי, שכן ביצירתו ישנם הסימנים של יוצר גאוני. דווקא בציורים הקטנים, שצייר למחייתו בעבור 60 מרק האחד, מתגלה הערך המיוחד של אומנותו. הוא מצייר באמצעות כף ציירים, בצידו השני של המכחול, הוא משאיר שכבות צבע עבות יחסית כדי לבטא טקסטורות. וכשרק ניתנת לו ההזדמנות, הוא מורח כתמים במקום לצייר את הנושא במדויק, כאילו הרגיש בחוש את שלבי התפרצותם של האימפרסיוניסטים בפריז, בייחוד של אלה שהחלו כאקדמיים לכל דבר, כמו דגה ומנה. גם בציור אקדמי כמו יום הכיפורים יש קטעים נועזים יותר. גוטליב נהג לצייר על הבד בצידו השני של המכחול, בתוך שכבה עבה יחסית של צבע, כדי ליצור טקסטורה כמעט תלת מימדית, בעיקר של קישוטי זהב וכסף בבגדיהן של נשים. במקרה אחר, הוא חורט באמצעות סכין קווים לאורך ולרוחב בתוך הצבע, כדי ליצור אשליה של בד. צר לי שלא למדתי כמו מרבית חבריי את שיטות הדיבור החלקלק. לו יכולתי לחזר אחרייך לפי הכללים הידועים, ללחוש באוזנייך מחמאות, להשמיע דברי נועם, ייתכן שפני הדברים היו נראים אחרת. לצערי, איש פשוט אני ורק את האמת אדע. בקשה לי אלייך, היי כנה אליי. במכתבייך האחרונים אני מרגיש בפירוש שלא זו בלבד שאינך אוהבת אותי, אלא אף שונאת אותי. שעה ארוכה ישבתי ועיניי נעוצות במכתבך, ובא עם בשורה רעה. איני יכול לבכות. סלחי לי, לאורה. כדי להשיב אליו את לב הרוסתו, הוא מצייר את דיוקנה ושולח אותו שי לאימא של לאורה. הוא מוסיף וכותב: בטרם שלחתי את התמונה, נשקתי לעינייך ולשפתייך. אולם המחווה הזאת איננה מסייעת לו. לאורה מחזירה לגוטליב את מכתביו, וכדי להסביר את הניתוק, היא כותבת לו כי היא אוהבת איש אחר, דבר שלא היה נכון באותו זמן. גבירתי הנכבדה, אין לי בעצם רשות לפנות אלייך, אבל אעשה זאת בכל זאת. את, גבירתי, אהבת איש אחר, ולא הודית על האמת. נאמנות כה רבה נשקפת מעינייך. דימיתי כי העיניים הללו לעולם לא ישקרו. אין לי הזכות ליסרך, גבירתי, אפילו לא על ששמת אותי לצחוק. אם אמנם יתברר כי אכן את שייכת לאחר, הרי אני מברך אותך שתהיי מאושרת. מאוהבך, גוטליב. קודם כל היא הייתה מאוד צעירה שהיא הכירה אותו, עכשיו זה לא כל כך צעיר, היא הייתה 18, אני חושבת 17, 18, אבל היא הייתה מאוד מאוד תמימה, שבדור שלנו, שאני מספרת את זה למישהו, הם לא רוצים להאמין את זה. היא נפגעה מאוד מהאהבה הפראית שלו, הוא היה אמן ובעל רגש, והיא הרגישה את עצמה איכשהו קשורה וכלואה. שנית, לי נדמה שהמשפחה היהודיה המסודרת, בקובת יידיש פמיליה, עם עוד שבעה אחים, כולם התנגדו לזה, שהם חשבו שהבת הצעירה של המשפחה היפהפייה, הצוהלת, היוצאת מן הכלל בכל המובנים, שמגיע לה מישהו אחר, אולי גם יותר עשיר, מה שמוריץ גוטליב, ואינני יודעת, מוריץ גוטליב אז שהוא היה בווינה כבר היה כל כך מפורסם או ידוע.
הוא היה בכל אופן מאוד צעיר, והמשפחה לא הסתכלה כל כך בעין יפה על היחסים האלה, והם השפיעו על לאורה, שיום אחת היא הודיעה לו שזה לא זה ושהוא ילך. פגעה בי הזוועה הנוראה ביותר בחיי אדם. כמעט והגעתי עד הטירוף. הפעמון צלצל 12 צלילים אל המרחקים. לאורה יוצאת עם אמה לברלין ומצטרפת לאחיה הגרים שם. ביומנה היא כותבת: אחיי ניסו לבדר את רוחי לאחר הדיכאון שתקף אותי בגלל פרשת גוטליב. הם לקחו אותי לפן אופטיקום שהיה בהנהלתם. ראיתי שם תעלולים של קוסם, להקת רקדנים, משפחת לוליינים. רבים ניסו לבקש את ידי, אולם בזוכרי את פרשת גוטליב, דחיתי את כולם. גם גוטליב מתקשה לשכוח את אהבתו. הוא יוצא לאיטליה. מעולם לא הרגשתי דחף כה כביר לעבודה כמו כאן באיטליה. כאן הכל נושם אומנות. כל כיכר, כל רחוב, כל גשר קוראים לי ומעוררים אותי לעבודה. להפליג בגונדולה על פני תעלותיה של ונציה. שגיתי בהזיות עושר לתענוגות. מעל כיכר סן מרקו עפו יונים. קניתי בשבילן מזון. לאחר שאכלו, התעופפו להן. כאלה הן היונים. והנשים? בין הפנים המצטחקות אין אני מחפש אלא אחת. כלום אין זה אפשרי. כלום לא יכול המקרה לזמנה לרומא? אני מתגעגע אליה מאוד. געגועים לפולין מחזירים את גוטליב לקרקו. הוא שב ומצייר תמונות גדולות, ביניהן שתי יצירות על חייו של ישו הנוצרי, אותו הוא מתאר כיהודי לכל דבר. כמו בציורים היסטוריים אחרים, הוא משלב בציור את בני משפחתו. מר יוסף שטיגליץ, אספן אומנות, בעליה של התמונה, מספר. התמונה זה של מאוריץ גוטליב, הצייר הגאון היהודי מפולניה, שמת בן 23. ותמונה מתארת ישו לפני השופטים. ישו פה במרכז התמונה, כמו שאתה רואה, בלבוש כמו טלית. אחרנית עומדת דמות שזה פורטרט עצמי של הצייר, הציף הכחול. פה לדעתי זה לאורה, הקלה שלו. זה גם כי מדבר אליי שהידיים כאילו פונים כולם אליה, כמו דמות המרכזית. ופה אחרנית יושב פונטיוס פילטוס, היא לא גמורה לגמרי. כי זה התמונה עשויה בשנה האחרונה לפני מותו, ב-78. בקטעי הציור הבלתי גמורים ניתן לראות את טכניקת הרישום החופשית של גוטליב. סביר להניח כי בשלבי היצירה הראשונים היה גוטליב ספונטני, חופשי ואינטואיטיבי, ורק לאחר מכן השלים את הציור לפי טעמם של מוריו וצווי האופנה של התקופה. מה שמאוד מעניין זהו הדמות היושבת פה, זה פרופסור באקדמיה בקרקוב שהוא למד, יאן מטייקו, אחד מהציירים הגדולים במאה ה-19, יכול להיות הכי גדול שהיה לפולין. אחיה של לאורה לוקחים אותה לנשף המסכות בתיאטרון קארול. שם הם מכירים לה את לאו הנשל, איש כספי מצליח מברלין. הנה סעילו, לאורה יקירתי.
רוח ויופי יש למשפחתנו. הנשל ייתן לך את המסגרת. הוא נסיך החלומות עליו סיפרתי לך בילדותך. הוא יהפוך אותך למלכה. נישואיהם של לאורה רוזנפלד ולאו הנשל נערכו בשלושה ביולי 1879. שבועיים לאחר מכן, ב-17 ביולי, מת גוטליב באופן פתאומי בבית החולים על שם לזרוס הקדוש שבקרקו. מעטים שמו לב לסמיכות התאריכים בין נישואיה של לאורה ומותו של גוטליב. על נסיבות מותו של גוטליב היו סברות שונות. הצטננות, כותב מוריס ולדמן, הביוגרף של גוטליב. מורסה בצוואר, כותב מרדכי נרקיס. שחפת, היינריך סטרבס. סטפן קייזר, מסתבר כי מת מהרעלת דם ולא משחפת כפי שסברו בדרך כלל. קארל שוורץ, הרעלת קיבה. לא חסרו גם שמועות כי גוטליב הורעל או סולק על ידי מתנגדיו. לאחרונה שבה ונתגלתה גם עדות ראייה מהלווייתו של גוטליב, שהגיע אלינו בצורת מכתב, מכתב ידו של הפרופסור מתייקו, שכתב אל אשתו. אשתי היקרה, בביקורי בקרקוב ראיתי קבוצת יהודים מצטופפת סביב פתק קטן בכתב יד, תלוי על הקיר. לתדהמתי, קראתי כי תלמידי האהוב מאוריצי גוטליב מת הבוקר באופן פתאומי. באותו רגע הודיע לי חברי כי ההלוויה עוברת ברחוב השני. מיהרתי לשם. אביו של גוטליב, יהודי צנוע, התרגש מבואי. הוא דאג לבל לרטב בגשם והציע לי לנסוע במרכבה. סערת רעמים וברקים פרצה. הכל מיהרו לקבור את הצעיר המסכן. סיבת המוות היא... כאן מחוקה מילה אחת, ובמקומה כתוב הצטננות. מה רצה מתייקו להסתיר תחת המילה המחוקה? תעלומת מותו של גוטליב מקבלת מפנה דרמטי לאחר שמתגלה קיומו של יומן זיכרונות של לאורה, השמור אצל גברת בת שבע שפלה. 1933, ברלין. אני יכולה לשמוע את קולותיהם של הנאצים הצועדים בסך בחוצות העיר. אני עומדת לעזוב את ברלין, העיר בה גרתי שנים כה רבות. כאן ילדתי את בנותיי, כאן חייתי עם בעלי הנשל, כאן היסיתי אותן, וכאן מת בעלי בשנת 1909. עליי לעזוב במהירות. החלטתי לקחת עימי את הפורטרט של גוטליב, אשר איבד עצמו לדעת בגללי. ואחר כך היא הייתה כבר עיוורת, וזה ממש מזדעזע שהיא כותבת תמיד, אינני זוכרת מה כתב. עתה בערוב ימי שבתי ונזכרתי בגוטליב. שניים היו מחזרי אוהביי, גוטליב, איש האומנות, והנשל, איש הכספים. לאיש מהם לא אביתי להינשא, אולם הנשל הפך לבעלי אוהבי, ואילו גוטליב איבד עצמו לדעת בגלל אהבתו הנכזבת אליי. קשה מאוד כיום, 100 שנה לאחר המאורעות, לדעת בדיוק איזה מהגרסאות היא הנכונה. אולם העדות המפתיעה ביותר על יחסו של גוטליב אל רעיון המוות באותם הימים, מצויה בתוככי הציור עצמו, יהודים מתפללים ביום הכיפורים. בתוך הכיסוי של ספר התורה, מצויה כתובת אשר צוירה על ידי גוטליב עצמו. נדבה לזיכרון נשמת המנוח, משה גוטליב, זיכרון צדיק לברכה, תרלח לפק. מבחינה נפשית, כתובת המוות כשלעצמה היא מעין מעשה התאבדות סמלי. כתובת זו, שצוירה 8 חודשים לפני מותו של גוטליב, מעידה כי הציור איננו רק תעודת פולקלור יהודי, אלא גם מסמך אישי אינטימי נדיר, המסכם את דרכו הקצרה, אך רבת התהפוכות, של ילד יהודי בן העיירה הקטנה הלובש בגדי אציל פולני, ומתהדר בבגדי ערב של איש העולם, כדי לכבוש את ליבה של יפהפייה אריסטוקרטית, ולפרוץ את חומות האנטישמיות. כשהוא מתאכזב מסיסמאות ההשכלה ומהאהבה, הוא שב בהדרגה אל מקורות היניקה שלו, מתעטף בטלית ונפרד מהבלי העולם הזה, כשהוא משקיף מהורהר ומופנם בדרך הקצרה ארוכה של חייו.